נתן, תודה. תורידי את זה ואז נריד. תורידי את זה ואז נריד. תגידי, אין איך להוריד לך. לא, יש לי גיסה. אבל לא... תערי על מה שלא תקרה. אל תקרו, תזהרו, שלושה אתם לשים אותו. מה יסתפר? לא, סתם. כן, הם מביאים פרס. כמה זמן אתה בוא? יותר טוב פה. הלאה כבר יונה! תסתכל עליהם רץ, כאילו הוא לא מגיע, אה? בוא ניקח צינור. אתה מבין טוב.
תיכנסו, תסתכלו. טוב, אתה אומר אין מה לעשות. עוד נשאר 8 דקות. לפחות תחלק להם ארטיקים. כמה יש שם? או, כואבת לי אדם כואבת לי אדם בקבוצה שלי הבטן, אני יכולה להשתמש בקיום שלי. לא, אבל... יש לך כוס חמה? כן?
הכי גרוע. אבל הייתי... אני הולכת לצבא. יש לי עוד 7 דקות. כל טוב. תגידי לאמא, מהר יש לי 1%. אם היא מסכימה שאני אעשה... אם מסכימה שאני אעשה...
24, חצי רבע, חצי רבע, שמאל למעלה, ימין שלה, תורידי עבירות, תורידי עבירות, להוריד, לא לעלות עליו. גם לביתי.
שתיים.
עכשיו אין צ'אנס. עכשיו אין צ'אנס. לא, זה שני שלושות פלוס שני פאולים. אם יהיה פאול, אם יש שניים, יש... לא, שני שלושות אחר כך פאול.
שכחו אפילו...